צוערי שואם יכולים גם וגם, גם להמשיך בלימודים, גם לעלות על מדים, גם להוציא 100 בבחינה, גם לתת 100% בתחנה, ליהנות מהעולם הסטודנטיאלי וגם ממימון מקסימלי, גם לפתח כישורי מנהיגות והנהגה, גם להגיע יום אחד לפסגה. רוצים להצטרף למסלול קצונה מושלם של גם וגם? הצטרפו עכשיו לצוערי שואם. הדור הבא בקצונת המשטרה.